בפייסבוק שמואל אשכנזי. משפחתו של יוניד פרזן מבקשת את עזרת הציבור בעיתורו של סבא משפחה שנעדר מיום חמישי לפני שבועיים. הסבא חולה פרקינסון בן 76 נעלם באזור פתח תקווה. תיאורו גובה 1.65 מטר, מבנה גופו רחב, קרח, בעל עיניים שחורות, הוא לבש חולצה כתומה, מכנסיים שחורים והוא דובר רוסית. כל הידע הדבר המקום עם עצום מתבקש להתקשר בדחיפות למשטרה או לבני המשפחה שפרטיהם מופיעים כעת על המסך. הנה תגובת ראשון שיעור בעקבות תוארי.